אנחנו למוסף הצרכנות שלנו עכשיו, ברקוד ומבצעי סוף העונה ששוטפים את החנויות. נוגה ניר נאמן, אנחנו מקדימים את כל העולם כמעט בהכרזה על הסיילים של החורף. חבל רק שהרוב הם טריקים שיווקיים ולא הנחות אמיתיות. טריקים, גימיקים, מניפולציות. החורף ייפתח רשמית בחצי כדור הארץ הצפוני רק בעוד 5 ימים, ב-21 בדצמבר. אבל רשתות האופנה הישראליות התחילו כבר בחג החנוכה וממשיכות גם היום להכריז על הסיילים שלהם. בניגוד למדינות רבות בעולם, שם המדינה קובעת את תאריך מחירות סוף העונה, מגדירה את עומק ההנחות, החל מ-50 או 70% לפחות, וקובעת גם כמה ימים בדיוק תימשך המחירה. אצלנו, בישראל, כמו בישראל, 1+1, 70% על המוצר השני, מעילים מהבוידה מהקולקציה שלפני שנתיים מוחזרים לחנויות ונמכרים כחדשים, קנה קבל. אנחנו נאלצים כצרכנים לעמוד עם מחשבון בחנות. איך משכנעים את הצרכן להוציא את הארנק מהתיק, וכמה באמת עולה לייצר את המעיל או הסוודר? הנה. בישראל יש 364 ימי סייל בשנה, אבל אף לא אחד אמיתי. מה ב-80%? האמת שזה יותר למשוך את הלקוחות. בארץ את כן יכולה להיכנס חנות שכתוב עליה סייל, אז יש לך קולאפ. מה בסייל? יש 50% על המסגרת השנייה בשמש. לא מוצאים בסטוק די החוצה את הדברים שהולכים טוב. בישראל זה ישרא סייל, כלומר בלוף אמיתי אחד. אני לא מבין את המהות של הסייל, כי אם אנחנו נצא החוצה ונראה לצורך העניין אנשים עדיין עם מעילים ומזג אוויר שדורש להתייחס לחורף כמו חורף, ועדיין לא הגיע. אז כאילו זה בעיה. נכון, אנחנו כבר לובשים מעילים, אבל כזה עוד לא ראינו השנה. עוד לא היה לנו שלג, עוד לא סופות אמיתיות. האמת היא שרשמית אנחנו בכלל בעונת הסתיו עדיין. רק ב-21 בדצמבר יופיע החורף. זה כמובן לא ממש מפריע למשווקים. בחג החנוכה הם התחילו להופיע, הסיילים, ואסור כמובן לאבד מומנטום, אז ממשיכים. בכל חנות יש סייל, כל החלונות אדומים, ואנחנו מרגישים שבאמת שווה לנו להוציא את הארנק מהתיק. הרשתות הקמעונאיות בארץ עדיין לא מנוהלות כמו שהיינו מצפים שהם יתנהלו. אין להם אסטרטגיה של מחירה, זה קשור למצב התזרימי שלהם, כן או לא מלחמה, כן או לא מזג אוויר, כן או לא מלאי. בהתאם לזה קובעים את מדיניות המחירות. עוד חנות שיש פה סייל. מה ב-80%? זה משתנה. מה עכשיו ב-80%? בא לי משהו ב-80%. 80%. האמת שזה יותר למשוך את הלקוחות. זה יותר למשוך את הלקוחות? נכון. אז אין 80%? אני לא יודע לעשות לך את החישוב הזה. אתה לא יודע לעשות לי את החישוב. לא, אבל מה את משתמשת נגיד? לא, זה לא עובד ככה. אני רוצה ב-80% עכשיו הנחה. יאללה. זה עולה 1,000 שקל? זה עולה 1,000 שקל? אני נותן לך אותו ב-200 שקלים. זה עולה 1,000 שקל. מה זה? אבל אני נתתי לך 80% הנחה, קיבלת אותו ב-200 שקלים, את רוצה? כן. יאללה. כמה? אבל מי אמר לי שהוא באמת עולה 1,000 שקל? אני. איפה הוא עולה 1,000 שקל? אני, אצלי עולה 1,000 שקל. תראה לי, איפה תג מחיר? אתה יודע, יש חוק, צריך לשים מחיר על מוצר. מחיר לפני, מחיר אחרי. אני החלטתי את המחיר. 1,000 שקל וקיבלתי... הבנתי איך זה עובד אצלך, נשמה, תודה רבה. כל איזשהו מבצע שתציע כאילו לצרכנים זה יעבוד. כל עוד אתה יכול להרגיש שדפקת את החנות ולא שילמת מחיר מלא, זה יעבוד. לפני שנוציא מחשבון ונבין עד כמה המבצעים בארץ היום הם גימיק ולא סייל אמיתי, לפני שניקח אתכם אל מאחורי הקלעים של דוכני הבגדים הזולים בקניונים, בואו נבין ביחד עד כמה המצב בישראל שונה לשאר העולם. אז באירופה הקלאסית המחוקק מגדיר מהי תקופת סייל. יש 2 תקופות כאלה בשנה, כל אחת מהן נמשכת 6 שבועות. זה צריך להיות הנחות שהן בין 50 ל-70%, ועוד יותר מזה, אם יש מישהו שעובר על החוק, הוא יכול להיכנס בעשרות אלפי יורו קנס. לא רחוק מאיתנו בקפריסין, החוק מגדיר 2 עונות של סייל, כל אחת 6 שבועות. ביוון יש 4 תקופות בשנה שבהן מותר לערוך סיילים. באיטליה עתירת המעצבים החוק מגדיר 2 עונות בלבד, סייל החורף יתחיל שם ב7 בינואר, ממש בקרוב. בספרד אסור לקרוא למבצע סייל אם הסחורה המוצעת היא לא מהקולקציה החדשה. לצרפתים
טוב, הם מתייחסים בכבוד גם לאוכל, גם ליין, גם לספרות, אבל גם לאופנה. החוק הצרפתי מדבר על שתי תקופות. לסול דאטה, תקופת הסיילים של הקיץ, ולסול דעיוור, תקופת הסיילים של החורף, שאמורה להתחיל ממש עוד מעט, ב6 לינואר. קודם כל, הטריק הידוע של להעלות מחירים ולהוריד אותם אחר כך בשביל הסיילים לא עובד. במהלך אותה תקופה, שתימשך 6 שבועות בדיוק, יציעו כל השמות וכל המותגים, החל מהגדולים כמו דיור ושנל, ועד הקטנים כמו זרה, מנגו ו-H&M, את כל הפריטים שלהם, כל הפריטים, ב-30 עד 50% הנחה. לא השתכנעתם? בשבוע שאחרי זה כבר יעלה ל-70%. בצרפת גם אסור לקרוא סייל לדבר הזה. בעשרות קניונים ברחבי הארץ צצו השבוע דוכנים כאלה, עמוסים בסחורה. יום לפני הקמתם ביקרנו ברשתות האופנה הגדולות. עמוסים בבגדים, שאלנו את המוכרים האם כדאי להמתין עם הרכישה לדוכנים שיפתחו מחר ולהנחות שלהם. אני פשוט רוצה עכשיו לקנות כל זה, ואולי כדאי לי מחר לבוא? לא, 70% אני אראה לך מה זה, זה לא, זה רק מחר. תראי לי מה זה של השני. זה אסור להראות לך. ואני אראה לך את זה. סתם, זה, רק כאלה נגיד, כשזה עלה פעם 300 זה עלה 50 שקל, הבנת? ממתי זה הדברים האלה? שנתיים. לפני שנתיים? אז רוצים את כל הדבר? בינינו? כן. סורי, אבל כן. מקבלים סחורה איזה יום לפני או באותו יום בבוקר ופשוט מוציאים את הכל החוצה, דברים שהם או הגיעו מאוטלט, באמת מעונות קודמות, או כל מיני סטוקים גדולים של סחורה שפשוט לא זזה. בחיים לא היה איזשהו בסט סלר שיצא החוצה בסטוק דיי. זה בסדר למכור עודפים, יש לזה קונים, אבל למה לקרוא לזה סייל? למה לא לקרוא לזה חיסול עודפים משנים קודמות? למה לא להיות שקופים? ולמה? למה כל חנות נראית היום כמו תרגיל חשבונאי אנטי-צרכני? אנחנו רואים כאן בחור שמסתכל על תכשיטים, אולי הוא קונה תכשיט לחברה שלו, כשהמבצע שלהם הוא פריט שני ב-50% הנחה. הם מאלצים אותי לקנות פריט שני. כלומר, אם רציתי רק סט עגילים, אז שאני אקנה לה גם כן צמיד. חשוב להבין, 50% על הפריט השני הם במקרה הטוב 25% הנחה. כאן אנחנו רואים 2 פלוס 1, שזה יותר גרוע מ-1 פלוס 1, כי אני נאלץ לקנות 3 פריטים במקום 1. 2 פלוס 1 חינם הם במקרה הטוב 33% הנחה. זאת אומרת, הם באמת חושבים שהם מקבלים את הפריט השלישי במתנה, אבל בעצם הם משלמים עליו דרך שתי הפריטים הראשונים. 2 ב-100, בסדר? אבל לא כתוב כמה זה עלה לפני. עכשיו, כשאני מסתכלת על המחיר לפני, תראה מה אני מגלה, שהם עלו 59.90, זאת אומרת, הם עלו 60. זאת אומרת, ירד כאן 20 שקלים, ובחשבון פשוט, 17% הנחה. אלה ב-69. אוקיי, אנחנו מתקדמים. כן, אז זה יכול לקנות לי 40% הנחה. זה גם ב-60 שקלים. אוקיי. כן, ואלה, מה יש לך שם? גם 69. זאת אומרת, הרוב, 60-70 שקלים. ועכשיו רק תעמדו ליד הדוכן ותתחילו לחשב מתי ההנחה היא מקסימלית. ועל המשקל הזה, קנו ב-300, שלמו 200, הם רק 33% הנחה. קנו ב-500 ושלמו 300, זה כבר יותר טוב. אבל למה לא לתת לי כל מוצר שירצה בהנחה של 40% מראש? ויש גם שלטים כאלה. ראיתי כאן 70% הנחה, אבל אז הגעתי לפריט השני. 70% הנחה על הפריט השני הם במקרה הטוב, שבו הצלחתם למצוא 2 פריטים במחיר זהה, 35% הנחה. כשאני עומדת כאן זה נראה מבטיח, אני רואה סייל 70% הנחה. וזה מה שאני רואה מפה. בוא נברר כמה זה באמת. בבקשה. היי. היי. על מה יש לכם 70% הנחה? פריט שני. הנה, זה כתוב כאן. למטה. רואים את זה, זה מסתיר. עכשיו בואו נראה ביחד איך עובד תמחור של מעיל ברשתות האופנה הגדולות. קחו לדוגמה את המעיל הזה, לא חשוב של איזו רשת, מעיל גבר, מחמם עם כובע. עלות הייצור שלו בסין היא בערך $20, 77 שקלים, זה כולל בדים, גזירה, תפירה ומשלוח מהמזרח לישראל. אתם נתקלים במעיל בתחילת העונה כשעליו תג מחיר של 459 שקלים. פי 6 מעלות הייצור. אבל זה לא המחיר האמיתי של המעיל, קוראים לזה מחיר בלון. מחיר מנופח מראש, שממנו אפשר יהיה אחר כך לרדת למחיר האמיתי, המחיר שבו רוב הזמן המוצר נמצא על המדף. המחיר האמיתי הוא המחיר שמופיע לכם היום בתווית המחיר בסייל. המעיל הזה, ספציפית, נמכר עכשיו בסוף עונה ב-299 שקלים, וזה המחיר הריאלי שלו, בלי ניפוח. מחיר המגלה מכפלת רווח של בין 3 ל-4,
ואיך הרשת הגיעה, אתם בוודאי שואלים את עצמכם, למחיר המנופח 459 שקלים? בתרגיל חשבון פשוט. עלות הייצור כפול 6, 7, לפעמים אפילו 8 פעמים. במקרה של המעיל שלנו אנחנו מדברים על מכפלה של 6, 462 שקלים. נוריד 3 שקלים כדי שהמחיר יסתיים ב9, הרי זה נתפס יותר טוב בעיני הצרכן, וכך הגענו ל-459 שקלים, וזהו מחיר הבלון. עכשיו שימו לב, בעוד כשנה אתם יכולים למצוא את השאריות מהמעיל הזה באותם דוכני מחירות מיוחדים בקניונים ב100 שקלים למעיל, וכפי שאתם מבינים, גם על הסכום הזה הרשת לא תפסיד כסף. מלחמות בבתי הקולבו, מכות על המוצרים. בארצות הברית אין חוק שמסדיר את הסיילים, הרגולטור יושב לו בצד, ובכל זאת, שם דברים עובדים אחרת. אין כאן איזשהו חוק שמחייב סייל או קובע מה יהיו אחוזי ההנחה, אבל יש תרבות עסקית, כלומר כשאומרים סייל באמת מתכוונים לסייל. למשל החודש אנחנו נמצאים בסייל הגדול של הקריסמס, של חג המולד, וזה אומר שהלבשת החורף תוצא למכירה ומוצעת למכירה במחיר שהוא חסר תקדים לשנה הקרובה. גיל, ממש כמו אצלך בארצות הברית, גם כאן בבריטניה אין חוק שמגדיר את ימי הסייל, אבל לצרכנים יש כוח עצום, ולכן אף רשת אופנה לא תשתמש במילה סייל על פריט שני ב-70% או על מעילים מהקולקציה מהשנה שעברה. אין רגולציה על הקמעונאים בארצות הברית ובבריטניה ומדינות אחרות, אבל כוחות השוק מבסטים את ימי הסיילים לסיילים עמוקים. אצלנו כוחות השוק, כלומר אנחנו הצרכנים, חלשים, אבל לא רק אנחנו נפגעים מהטריקים, המבצעים ומחירות סוף עונה לפני שהתחיל החורף. מעצבי אופנה ישראלים, יצרנים קטנים, נמחצים היום תחת מכבש הרשתות הגדולות, ובמקום בו יש כשל שוק, אולי הגיע הזמן שהרגולטור יתערב. עוד לא התחיל החורף, והם מהפחד מלהישאר עם סחורה של חורף, מתחילים את הסייל לפני שהחורף הגיע. שהוא לא באמת סייל. זאת אומרת, 20% הנחה על פריט שני. מבחינתם זה לקרוא לזה סייל. הרווחיות שלהם, אני בטוח שהם שומרים עליה, כמו כל איש עסקים, צריכים לדאוג לרווחיות שלהם. אני לא עליהם, אבל על הדרך שלהם, כן. זאת אומרת, בסוף אנחנו שוק אחד, שוק מקומי, ומאלצים את כל מי שמשתמש בשוק המקומי הזה להתכווץ לצרכים שלהם.